היי, מה קורה? ברוכים הבאים לחצי לייב פה מנייטפול. אני מקווה שאתם מוכנים, אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז היום מה שאני רוצה לעשות זה להמשיך פה בקנדילנד לבנות את השפיצים הצבעוניים, כי כמו שאתם יכולים לראות יש לי פה מלא שפיצים שהם עדיין קרחונים, וזה לא טוב, אני צריך להמשיך עם זה. גם אתם יכולים לראות שהמשכתי פה את העננים, עשיתי פה מלא מלא עננים ביחד עם ליאוצ'יק וקדאווי, הם באמת עזרו לי עם זה המון. ועכשיו יאללה, בואו נמשיך, בואו נתחיל. נעשה רק כזה דבר, נחץ על F1 שנראה את האינבנטורי. עכשיו נרד פה למטה, ניקח לי פה קצת מכל דבר, קצת מכל צבע. יש לי פה את כל השולקרים. נראה לי בהמשך אני אצטרך גם לעשות עוד סיבוב כזה של חול וגרבל. אני צריך להכין לי פה עוד קונקריט, כי זה לא נראה לי יספיק. ניקח לי פה כזה שני צבעים, שני סטאקים מכל צבע. נעשה משהו כזה, משהו כזה. כפי בעצם, לפני רגע שהאינבנטורי שלי יתמלא, בואו ניקח את הפיקקס הזה עם ה-Efficiency 2. זה יעזור לי. זה יותר נוח לי לשבור את השפיצים עם זה מאשר עם ה-Efficiency 5. כי זה שובר את זה מהר מדי ואז זה לא טוב לי. בואו נעשה כזה דבר, נעשה פה רגע סדר. כפי את זה נחזיר פה רק ל-Ender Chest. איזה צבעים לקחתי? תכלת וסיין, אז נשאר לי כחול וסגול. יפה. יאללה בוא נמשיך. עשיתי כבר באמת הרבה, בואו... האמת אני רוצה לעוף רגע. בואו נראה את זה פה מהצד. נראה כמה עשיתי כבר. עכשיו בואו נסתובב. עשיתי את כל זה, זה באמת מלא. או רגע. מה? אם לוחצים על W ו-C... אם לוחצים על A ו-C זה פותח את... לא יודע. לא משנה, נראה לי זה המוד מיני-הד או משהו, לא משנה. קיצר, עשיתי פה מלא דברים. עשיתי יותר מחצי בהרבה לדעתי. עשיתי שני שליש אני חושב. כן, וואו. זה באמת הרבה. אבל עדיין נשאר לי עוד המון. כל זה ייקח עוד איזה לפחות 10 שעות. בסדר, בוא נתחיל, נעשה איזה שעה, חצי לייב ככה, כמה שיהיה לי כוח. אני אומר בוא נקיף, נעשה את כל השפיצים הצבעוניים שמסביב לבית של המכשפה. היא עדיין פה? כן, הנה היא שמה. לא, היא בדיוק בורחת. בדיוק בורחת מהחלון שאני מסתכל, כן, הנה היא. יופי, היא עדיין פה, מצוין. טוב, בוא נתחיל, נראה. איזה צבע נעשה את השפיץ הזה, בואו נחשוב, בואו נראה מה הכי פחות קרוב לפה. יש פה צהוב, כחול, תכלת, ירוק בהיר, ירוק כהה, סיין, אדום. נראה לי כתום, בואו נעשה את זה בצבע כתום. נעשה ככה. כן, עם ה-Efficiency 2 זה יחסית נוח. בהתחלה באמת שברתי את זה עם ה-Efficiency 5, עם הפיקקס הטוב שלי. אבל זה פשוט פירק פה את כל השפיץ, ואז לא זכרתי באמת איך לעשות את זה, איך להשלים אותו. אז ככה זה לוקח קצת יותר זמן עם ה-Efficiency 2, כי זה לא תוך שנייה שובר, אבל זה יותר נוח. מעולה, מעולה. פה זה גבוה יחסית, השפיץ העליון. מצוין, נשאר עוד אחד אני חושב, נכון? בואו נעשה פה סיבוב. כן, זהו, זה היה אחד קטן, סבבה, סיימנו אחד, מעולה. נשאר עוד מלנת אלפים. בואו נראה עכשיו איזה צבע נעשה, נראה לי סגול. נעשה אותו בסגול. יפה מאוד. שומעים את הצחקוקים פה של המכשפה. האמת היא, לא תכננתי שום דבר, כאילו לא תכננתי על מה לדבר בחצי לייב. פשוט התחלתי אותו ואמרתי נזרום. בדרך כלל אני לא עושה את זה. בדרך כלל אני אוהב להיות מאוד מתוכנן ו... לא יודע, לחשוב מראש כאילו על מה אני רוצה להגיד ולדבר.
זה גם, זאת אחת הסיבות שאני לא עושה לייבים רגילים. יש הרבה סיבות שאני לא עושה לייבים רגילים, אבל זאת אחת מהן, כי אני פשוט אוהב להיות מתוכנן. והרבה דברים אני אוהב להוציא בעריכה, כאילו את כל הדברים הלא טובים. ובלייבים, בלייבים רגילים אי אפשר לעשות את זה. כאילו מה שקורה זה מה שקורה. כאילו זה גם היה יופי בלייבים כנראה, אבל לא יודע, אני פחות אוהב את זה. טוב, בואו נמשיך. אני גם בן אדם מאוד ביישן כזה במציאות, אז לא יודע, זה נורא מוזר לי לעשות לייבים. כי אני גם ביישן כזה וגם לא מדבר הרבה בדרך כלל. תמיד שאני עם משפחה ועם חברים וזה גם כן, כאילו, כמעט אף בקושי מדבר כזה. תמיד אח שלי כזה אומר לי, תגיד משהו, דבר משהו, לא דיברת איזה שעה. לא יודע, אף פעם אין לי מה להגיד. כן, וחוץ מזה גם האינטרנט שלי לא הכי משהו, כמו שאתם יודעים. ואני לא יודע אם אפשר באמת, אם אני יכול לשדרג את האינטרנט או לא. אני דיברתי עם זה שאחראי פה על האינטרנט, ואני לא יודע כל כך מה נסגר עם זה. אני אבדוק איתו שוב, אבל אולי כן יהיה אפשר איכשהו לעשות משהו. לא יודע, נראה אבל. כי כרגע האינטרנט פה מרגיש כאילו כמו האינטרנט של 2004 או משהו. באמת כזה מאפן. מקווה אבל באמת שיהיה אפשר לסדר את זה. אני צריך באמת השבוע לדבר איתו. שן רגע שלא יהיו פה מפלצות ואז נמשיך. כרגע אבל האינטרנט נראה לי די סבבה, כן, 5 פסים, סבבה. גם נראה לי עשו איזה שינוי לשרת או משהו, אין לי מושג. טיפה שינדרגו אותו, אני חושב, בזמן האחרון. אז זה טוב. בינתיים הוא עובד טוב. מקווה שזה ימשיך ככה. טוב, את זה, איזה צבע נעשה אותו? צהוב, יש פה צהוב, אבל הוא יחסית רחוק. יאללה, זה צהוב, צהוב זורם לי. נעשה פה צהוב. היה פה סנו לייר על קרח. אני אוהב שזה קורה. כי טכנית זה לא יכול לקרות. אפשר לשים נראה לי סנו לייר רק על בלו אייס. לא יודע למה. אין לי מושג באמת למה זה ככה, אבל זה מגניב. שלפעמים יש מקומות שנוצר בהם סנו לייר על קרח. זה מיוחד. וואי, כשהתחלתי את קנדילנד לא חשבתי שזה ייקח כל כך הרבה זמן ועבודה הפרויקט הזה. ידעתי שזה ייקח מן הסתם כמה שעות כי זה כזה ביום גדולה, אבל לא חשבתי שזה ייקח כל כך הרבה זמן. הייתי בטוח שאני אסיים כבר עד עכשיו, אבל עשיתי בערך 2/3, שזה גם יפה, אבל נשאר לי עוד הרבה. מקליט בכלל? כן, נראה לי אני מקליט, סבבה. תמיד מלחיץ אותי בחצאי לייבים בעיקר, כי זה סרטונים ארוכים של איזה שעה. זה מלחיץ אותי שפעם אחת אני אשכח להקליט, ואז
אחרי שאני אסיים את השעה של החצי לייב, אני פתאום מסתכל כזה על ה-OBS שאני מקליט איתו, ואז כזה, אוי לא, שכחתי להקליט איזה בסה. בטוח זה יקרה לי פעם, מתישהו. אני מקווה שלא, אבל יש מצב שכן. למרות שעכשיו בגרסה החדשה של זה, של ה-OBS, אז ברגע שמתחילים הקלטה, זה עושה כזה עיגול אדום על האייקון. אז ככה זה קל לראות. זה באמת אחלה עדכון. פה החיבור שלהם, נעשה אותו בצהוב, יאללה. צהוב ניצח ברוב קולות. רק אני הצבעתי, אבל עדיין זה מספיק. אוקיי, את זה בוא נעשה פה בוורוד. ככה. מעולה, נעשה פה רק כזה דבר, נשים פה לפיד. זה האמצע יחסית, אוקיי. את זה אני יכול לעשות בסיין כזה, יפה. עכשיו את זה, איזה צבע נעשה את זה, כחול, יאללה כחול. יופי. מצחיק אותי תמיד אנשים שרושמים בתגובות שהם לא אוהבים את החצאי לייבים. כאילו תמיד כל איזה סרטון של חצי לייב יש איזה מישהו או שניים שרושמים את זה. אז כאילו, למה אתם רואים את הסרטון הזה? פשוט אל תראו אותו. כאילו זה לא חובה או משהו, לא מכריח אתכם. זה אמור להיות כיף, אם אתם לא נהנים אז פשוט אל תראו, תראו סרטונים אחרים שלי או סרטונים אחרים של מישהו אחר. או לא יודע, תעשו משהו. אתם לא חייבים לסבול. אם אתם לא אוהבים את זה, אני עושה את זה כי אני צריך פשוט, אתם רואים, יש לי פה כל כך הרבה עבודה ודברים לעשות. אני מבין שהסרטונים הרגילים שלי קצת יותר מעניינים מהחצאי לייבים, כי הם ערוכים ואני באמת מתכנן הרבה ועושה הרבה דברים. אבל באמת, אתם לא חייבים לראות פשוט החצאי לייבים אם אתם לא אוהבים אותם, זה באמת לא חובה. אני עושה את זה לכיף. עכשיו גם כאילו אין שום סיבה שתכתבו את זה בתגובות, אם אתם באמת פשוט יכולים לצאת. גם אני לפעמים יש, אני רואה יוטיוברים שהם בדרך כלל עושים את אותם דברים שאני מאוד אוהב, ואז פתאום הם עושים, מעלים איזה סרטון אחר. כאילו איזה סרטון מיוחד או מוזר או לא יודע מה. שאני פחות מתחבר אליו, אז אני לא רושם להם שאני לא אוהב את מה שהם עושים, אני פשוט כאילו עוד עובר הלאה, יוצא ורואה משהו אחר. זה לא כזה, לא כזה חכם. גם סתם שתדעו, לפני כמה זמן הייתי, למדתי Art Director זה נקרא, Art Direction, זה שילוב של עיצוב גרפי ופרסום. והמורה שלי שם, הוא, כי הוא היו לי כמה מורים, אבל אחד מהם, הוא היה ב, איך זה נקרא? בערוץ 11, כאן 11. הוא היה אחד המנהלים שם או משהו כזה, והוא היה מעלה כל מיני דברים ליוטיוב. באמת, היה אחד המורים הטובים. היה ממש מצחיק. אז הוא סיפר קצת על יוטיוב, הוא אמר שהאלגוריתם של יוטיוב, תכלס, לא יודע אם אתם רושמים תגובה טובה או תגובה רעה על סרטון. אז אם אתם כותבים איזושהי תגובה לסרטון, אז מבחינת האלגוריתם של יוטיוב הוא אומר, הגבתם לסרטון הזה, זה אומר שאתם אוהבים אותו ואתם רוצים עוד כאלה. ואז כאילו יוטיוב יציע לכם עוד סרטונים בסגנון. זה רק אנחנו כאילו האנשים מזהים מבדילים בין תגובה טובה לתגובה לא טובה. אז אם אתם לא אוהבים איזשהו סרטון, אז עדיף שפשוט תיצאו וזהו. ככה יוטיוב לא יציע לכם עוד סרטונים כאלה בסגנון. זה סתם שתדעו.
יש מצב אפילו שזה עובד ככה עם הלייקים והדיסלייקים. כאילו, אם אתם עושים דיסלייק לסרטון, או לייקים לסרטון, אז גם יוטיוב לא יודע להבדיל בין זה לזה. הוא פשוט כאילו, הוא פשוט אומר, עשיתם משהו שקשור לסרטון, אוקיי, אז אני אצא לכם עוד סרטונים כאלה. אז ככה כנראה זה עובד. אז זה סתם עובדה נחמדה שתדעו. למרות שזה היה לפני כמה שנים, אז אולי האלגוריתם של יוטיוב טיפה השתפר מאז, אבל לא בטוח. אוקיי, בוא נראה, צהוב לא עשיתי הרבה זמן, בוא נעשה פה צהוב. חסמתי את עצמי. איזה כיף היה באמת בלימודים עכשיו, כשאני חושב על זה. היה אשכרה, וזה היה ב-2018, אחרי שהשתחררתי מהצבא. השתחררתי וישר אחרי חודשיים התחלתי ללמוד. זה היה באמת מטורף. אפילו לא היה לי מושג שאני אלמד את זה. אני בכלל רציתי, בהתחלה רציתי ללמוד קופירייטר, שזה גם כן קשור לפרסום, אבל זה בעיקר לעשות סלוגנים וכאלה, כל מיני טקסטים, ולחשוב על נושאים לפרסומות, כל מיני כאלה. אז הלכתי כזה ליום פתוח, לראות כל מיני, לראות מה זה, ולראות כל מיני דברים נוספים שיש. ואז ברגע שהתחילו לדבר על הארט דירקטור, אז ממש התלהבתי מזה. שזה גם כן קצת כמו קופירייטר, אבל גם עם שילוב של גרפיקה. ועריכת וידאו ועריכה של תמונות בפוטושופ וכל מיני כאלה. אז זה ממש, כאילו, זה היה נראה לי ממש מגניב ורציתי ללמוד את זה. ולא ידעתי מה אני רוצה, ולא ידעתי אם אני מעדיף את זה, או שאני מעדיף את הקופירייטר, כי בשביל זה באתי. אז לא ידעתי מה לעשות. אז הם אמרו לי שמה פשוט לעשות, יש הרי מבחני קבלה. אז הם נתנו לי את שני המבחנים, גם של הקופירייטר וגם של הארט דירקטור. ואמרו לי פשוט לעשות את מה שנראה לי הכי מתאים לי. טוב, אז כזה, בהתחלה ניסיתי את המבחן של הקופירייטר, כי בשביל זה באתי. אז ניסיתי כזה, אני קורא שאלה אחת, לא מצליח. קורא את השאלה השנייה, גם לא מצליח. קורא את השאלה השלישית, רביעית, חמישית. אז לא היה לי מושג מה לעשות. כאילו זה היה לי כזה קשה מדי. ואז אחרי זה אמרתי, טוב, בוא ננסה את המבחן של הארט דירקטור, אולי בזה אני כן אצליח. אז ניסיתי כזה, אני קורא את השאלה הראשונה, ואז איך שאני קורא אותה, אני כבר דמיינתי בראש מה אני הולך לעשות. איזה עיצוב אני הולך לעשות לה. ואז קראתי את השאלה השנייה וגם דמיינתי את זה בראש כבר מה אני הולך לעשות. ואז אני קורא גם את השאלה השלישית והרביעית וכבר כאילו ידעתי בדיוק מה אני הולך לעשות. אז כנראה זה יותר התאים לי, העיצוב גרפי, הארט דירקטור. אז בסוף התקבלתי ולמדתי את זה. באמת היה נחמד. זה היה לימודים ארוכים גם יחסית, כאילו זה היה שנה וחצי, וזה לא, זה לא תואר, זה לימודי תעודה, אבל עדיין זה נחמד. בוא נעשה סייען בעצם, בא לי סייען. נכון, כן, סייען יתאים פה.
וואו, יש פה שניים מחוברים, אוקיי. צריך לשים לב לזה אז. נעשה אותו בצבע אחד, ואת השני פה בצבע אחר. זהו, אז איפה הייתי? על הלימודים, נכון? אז כשהייתי כבר בסוף הלימודים, אז מישהי שעבדה איתי, שלמדה איתי, אז היא אמרה שהיא כבר התחילה לעבוד. היא התחילה לעבוד באיזה משרד פרסום קטן, והיא אמרה שבדיוק הגרפיקאי שלהם התפטר. הוא עזב. אז שאלתי אותה אם אני יכול לבוא לנסות, לראות איך זה, כאילו לצבור טיפה ניסיון. ואז היא בדקה את זה עם המנהל שלה וזה, ואז התקבלתי לשם. ואמרתי, טוב, אני אעבוד פה איזה... רגע, זה צבע אחר, נכון? זה היה... כן, זה השני. טוב, נשנה את זה. אז עבדתי, התחלתי לעבוד, אמרתי, אני אעבוד שם איזה חודש-חודשיים כזה בקטנה, רק נראה מה העבודה. אז בסוף הייתי שם שנתיים. היה לי טוב שם. עבדתי, אחרי זה רציתי כזה להתפטר, אבל בדיוק התחילה הקורונה. ואז לא ידעתי מה לעשות, אז נשארתי עוד כמה חודשים כזה. ואז בסוף התפטרתי. אוי, לא עשיתי פה את הלמעלה גם? מה יש לי? אני לא מרוכז, אני מדבר על מלא נושאים, אני לא מרוכז במיינקראפט. אוקיי, עכשיו נראה לי זה סבבה. באמת לא שמתי לב לזה. מעניין אם יש פה עוד כאלה שפספסתי. אם אני כבר פה. בוא נבדוק רגע שלא פספסתי עוד משהו. לא, אלה נראה לי סבבה. נראה לי עשיתי פה את הכל. יפה לנו. את זה באיזה צבע נעשה? ירוק בהיר? יאללה, ירוק בהיר. כן, אז בסוף עבדתי שנתיים במשרד פרסום. זה היה נחמד כי עבדתי מהבית. אז זה היה סבבה. מעולה, מעולה, נעשה את כל הירוק הזה. זה סייאן, זה נורא קשה החיבור ביניהם. קשה לי להבדיל מה זה הירוק ומה זה הסייאן. נראה לי שלושת אלה סייאן. כן, אוקיי, נכון, משהו כזה. סבבה, נראה לי טוב. נוריד פה רק את כל הדרט. אוי, שברתי את זה בטעות. בואו נחזיר את זה רגע. אחלה. יפה. את זה ככה, נשבור פה. יופי, נהדר. יכול לקחת את הדרט? לא. נסה לקחת את הדרט פה. אוקיי, הצלחתי. אז זה היה רק אחד, לא משנה. את זה פספסתי. זהו, סבבה,
נכון, עכשיו זה אמור להיות טוב. אה, גם למעלה פספסתי כמובן. והשארתי פה דרת למעלה, אוי אוי. אוקיי, עכשיו נראה לי שזה טוב. בואו נראה. אני חושב שסיימתי עכשיו. כן, נראה לי אחלה. יפה מאוד. בואו נמשיך, נעשה את זה. באיזה צבע נעשה אותו רק? ורוד אולי? לא, פה יש ורוד. כאן יש כתום, אדום, צהוב, ירוק. אפשר ירוק אולי. אין פה ירוק. נעשה את זה ירוק אז. מעולה, אה פה היה אוקיי, טוב לא נורא. לא קריטי, פה את זה נעשה כחול, יאללה, כחול ניצח. תמיד שאני עושה את האלה השטוחים בכתום זה נראה כמו לבא. זה מלחיץ כזה, תמיד אני רואה את זה, אני מפחד ליפול לתוך זה, לתוך לבא. יש לי שם איפשהו כזה, אני חושב. פה איפשהו צריך להיות כזה כתום, אם אני זוכר נכון. כן, הנה יש פה כאלה. יש פה גם אחד. תמיד מרחוק זה נראה כמו לבא. גם קשה לראות על הפידים, אז זה נראה ככה. ואז באמת זה נראה כמו לבא. נשים פה, נחזיר את הלפיד רק. אני אוהב את המרשמלוים האלה, הם יצאו טוב. מבסוט עליהם. אוקיי, את זה. באיזה צבע נעשה אותו? בוא נראה, יש פה אדום, סגול, ירוק, צהוב, תכלת, תכלת אין פה. נעשה פה תכלת, למרות שאפשר גם כתום. לא, כתום יש פה, טוב, תכלת, יאללה. אז זה תכלת בעצם, קרוב, אוקיי, אז נעשה כתום. אני משתדל לא לעשות את אותם צבעים אחד עד השני. לפעמים אני לא מצליח, אבל משתדל. ככה זה יוצא באמת יותר צבעוני ונחמד. וואה, מה הולך מחוץ לבית? נראה לי יש שם צעקות עם מגפון, לא יודע מה. מה הלוז? מקווה שלא שומעים את זה. אני מקווה שזה לא מפריע בהקלטה באמת. נראה. אוקיי, קול קול קול. נעשה כזה דבר. עכשיו את זה. באיזה צבע נעשה אותו? ורוד. זה לוקח כל כך הרבה זמן לשבור את כל השפיצים האלה ולבנות אותם, אבל בסוף זה יוצא אדיר. אחרי 30 שעות זה יוצא אדיר. שברתי את הדרט עם פיקאקס כי אני מטורף לגמרי. אוקיי, אוקיי, בוא נעשה ככה, נעלה פה למעלה. מצוין, מצוין. אני עוד רגע מסיים את הוורוד. נכון, רק את זה וזהו, אני חושב. נראה לי ש... אה, נשארת למעלה, ואת זה גם. נכון, זה האחרון, כן. נכון, בואו נבדוק. כן, מכל הכיוונים זה נראה לי סבבה. יפה.
אותה למטה גם עשיתי, כן? כן, אוקיי. עכשיו את השפיץ הזה, את השפיץ הזה באיזה צבע נעשה? אולי אותו נעשה בתחילת. או סגול. אה לא, פה יש סגול, אז תחילת. תחילת גם טוב. אני צריך למעלה עכשיו. מעולה, בוא נעשה כזה דבר. בעצם לא, את זה נעשה, את הרצפה נעשה באדום, בא לי אדום. יופי יופי, בוא נעשה ככה וככה, אוי פספסתי את זה, איפה האמצע? זה האמצע, נעשה ככה ואת זה באיזה צבע נעשה? כחול אולי? לא, זה עשיתי בכחול אז אני לא רוצה עוד שטוח כחול, יש פה צהוב, סיין, ירוק בהיר, ירוק כהה, אפשר מג'נטה אולי, יש שם מג'נטה אבל הוא טיפה רחוק, נראה לי יותר מכל השאר. יותר רחוק מהשאר, לא משנה. בוא נמשיך, נעשה ככה, מעולה. עכשיו את זה, איזה צבע נעשה אותו? אפשר בכתום. בוא נראה, וואי, אני אוהב את העננים פה למעלה, איך זה שינה את כל קנדילנד, כזה אדיר. אני לא יודע אם להוסיף לפה עוד משהו, אחרי שאני אסיים את כל השפיצים והסוכריות על מקל והמרשמלואים. אין לי מושג אם אני אוסיף עוד משהו או לא. אני צריך באמת גם בצד הזה, איפה שהקרחונים הרגילים, להוסיף עוד מרשמלואים וסוכריות על מקל. אחרי זה אם... יהיה לי עוד כוח לעשות משהו אז אין לי מושג מה עוד אפשר להוסיף. זהו נכון, עשיתי את האחי למעלה, סבבה. את האחי עליון. יופי, נראה טוב, נראה טוב. עכשיו את זה. בוא נעשה אותו ב... יש פה ורוד. אדום, כתום, צהוב, סגול, כחול, אולי ירוק, את זה אפשר בירוק. אני שומע פה באמת לבה. לא, זה לא לבה, זה ה... זה הקונקריט הכתום, אבל באמת יש פה לבה. נראה לי מתחת. טוב, אני צריך אז להיזהר, לא לשבור פה את הרצפה, לא ליפול ללבה. נגיע לזה? כן, יש. עכשיו בשבוע האחרון החלטתי שאני רוצה להשתפר קצת בכל מיני דברים שאני לא הכי טוב בהם במיינקראפט. כן, מסתבר שיש כאלה. סתם, אני, אתם יודעים, אני אוהב בעיקר לבנות ולעשות כל מיני שטויות וצחוקים וכל מיני דברים כיפים, לבנות משחקים וכאלה. אבל יש דברים שאני פחות טוב בהם כמו PvP ופרקור וכאלה. שזה גם משהו שדווקא לא כזה מעניין אותי ולא כל כך, כאילו אין לי כל כך סיבה להשתפר בזה כרגע. אולי בהמשך באמת אני אשתפר בזה, אבל
כרגע פחות בא לי. אבל מה שכן, יש גם משהו שנקרא PvE. PvP זה נגד שחקנים, זה שחקן נגד שחקן, ו-PvE זה נגד entity, נגד מפלצות. אז אני רוצה להשתפר בזה קצת. צהוב לא לקחתי, נכון? אוקיי. אז אני רוצה טיפה להשתפר בזה, ואני רוצה להשתפר בבאשיאנים. גם בלהגיד את המילה, כי אני אף פעם לא מצליח להגיד באשיאן כמו שצריך, אין לי מושג עדיין איך אומרים את זה. רגע, איפה הייתי? פה בירוק. אני רוצה, כאילו מהרגע שהוסיפו את הפיגלין ברוט למשחק, אז לא הלכתי לבאשיאנים, כי זה... לא יודע למה, זה... הם פשוט חזקים מדי ומפרידים. ולא משנה מה אני עושה, הם תמיד עצבניים עליי, גם אם אני לובש שריון מגולד, וגם אם אני נותן, זורק להם גולד, הם עדיין, זה לא מעניין אותם, הם עדיין תוקפים. אז מאז שהוסיפו אותם למשחק, אני לא הולך לבאשיאנים. ועכשיו, לא יודע, בזמן האחרון החלטתי שאני רוצה להשתפר בזה, וכן ללכת. סתם כי זה, חלק מהמשחק, זה מגניב. זה נראה לי משהו שכדאי לדעת. אז התחלתי באמת בשבוע האחרון ככה, כמה ימים האחרונים, טיפה ללכת לבאשיאנים בעולם קריאיטיב. כאילו, אני לא בקריאיטיב, אני רק הולך לחפש את הבאשיאנים, ואז ברגע שאני מגיע אליהם אני עובר לסורווייבל. ואז כזה, לא יודע, זה נחמד. זה קצת קשה, זה קשוח. אבל לאט לאט אני משתפר בזה. אולי אני אעשה אפילו חצי לייב שאני איזה שעה רק הולך לבאשיאנים. זה סתם כזה. גם המטרה שלי זה לא לקחת את הגולד ולעשות טריידים עם הפיגלינים, אלא פשוט ללכת לשם, להרוג את הפיגלין ברוט האלה, את כל הפיגלין ברוט, ושהם לא יהרגו אותי. ואז לקחת את כל התיבות שיש בבאשיאן. ולצאת, לראות אם אני מצליח לצאת משם בחיים. אז בחלק אני מצליח, שזה כיף, זה כזה פתאום מעלה קצת הביטחון. ויש כאלה שאני עדיין לא מצליח כל כך. יש את הבאשיאן טרז'ר, הוא כאילו הכי גדול, הכי קשה לי. כי יש לו שני חלקים כזה והם די גדולים. יש שם הרבה פיגלין ברוט. נראה לי בניסיון האחרון כן הצלחתי לנצח, הצלחתי ללכת לשם ולחזור בלי למות. אבל זה לקח לי הרבה זמן, כי כאילו לקחתי את הזמן כזה, ולא יודע, ממש הייתי זהיר כזה. ניסיתי באמת לעשות את זה ברצינות ולא למות. והצלחתי. אמנם לא הרווחתי הרבה דברים שווים מהתיבות, אבל הצלחתי... להיכנס לבאשיאן, לקחת את כל התיבות, להרוג את כל הפיגלין ברוט ולצאת. שזאת הייתה המטרה. אז זה מגניב. כאילו יש כל מיני שיטות להרוג פיגלין ברוט ולהתחמק מהם. יש שיטה, אפשר פשוט לשים מלא סירות כזה על הרצפה, ואז הם פשוט, ברגע שהם ילכו מעל הסירה, הם ייכנסו לסירה. ואז הם תקועים פשוט במקום, אין להם מה לעשות. אז זאת שיטה אחת. אבל זאת שיטה יחסית של נובים כזה, אז אני משתדל לא לעשות אותה, אני פשוט, מה שאני עושה, ברגע שפיגלין ברוט, אני רואה פיגלין ברוט רץ אליי, אני פשוט עושה ככה, או שאני עולה פעמיים, או שלושה כאלה בלוקים, אחד ליתר ביטחון, ואז ברגע שהפיגלין ברוט בא לפה, אני פשוט שופך עליו דלי לבה. או שבדרך כלל אני פשוט לוחץ על עצמי, אני לפעמים לוחץ על עצמי ושם את הלבה עליי, בטעות, כי אני עושה את זה מהר, אבל אני משתדל לשים את הלבה פה עליו, על הפיגלין ברוט. ואז אחרי כמה שניות הם מתים פשוט. אז זאת שיטה יחסית יעילה, אני פשוט שורף את כל הבאשיאן עם לבה. כאילו כל דקה אני פשוט שם מלא לבה לידי. הרבה פעמים זה עובד. פתח לשיטה. אם זה עובד זה אומר שזה טוב. אני לא אתווכח עם הצלחות. זה למה רוב הספידראנרים משחקים ב-1.16.1
כי זה הגרסה שלפני שהוסיפו את הברוט, כי את הברוט הוסיפו ב-1.16.2. אני יודע שזה היה לפני כמה שנים, אבל לא יודע, פתאום בא לי כזה להתחיל להשתפר בזה. זה נראה לי באמת נחמד. גם עכשיו סוף סוף למדתי את ההבדלים בין הבאשיינים, יש ארבעה סוגים ואף פעם לא ידעתי את ההבדלים ביניהם, אז זה כיף שאני סוף סוף יודע. יש באשיין, יש את הטרז'ר שאמרתי שהוא באמת הכי גדול, והוא זה בעצם שני מבנים גדולים ובאמצע ביניהם יש כזה בריכות לבה, ובאמת בטרז'ר קוראים לו טרז'ר כי זה אוצר באנגלית אם לא ידעתם, ויש פה כתום. אז איזה צבע נעשה צהוב, יאללה צהוב. אז באמת בבאשיין טרז'ר יכול להיות כל מיני שריון וכלים מדיימונד ואולי אפילו נדרייט, אז זה באמת שווה. עכשיו שמתי לב, לא, אני כן עם ווליום. למה הווליום לא עובד? התנתקו לי האוזניות, אוקיי. לא הבנתי, פתאום הווליום הפסיק לעבוד לי. אוקיי, סבבה, עכשיו הוא עובד. אז בבאשיין טרז'ר יש יחסית לוט, את הלוט הכי טוב, אבל הוא הכי קשה. לי לפחות הוא הכי קשה, אני לא יודע. בטוח שיש אנשים שעושים את זה בלי בעיה. כי עושים את זה כבר שנים. אני פשוט התחלתי עם זה רק עכשיו. גם בבאשיין טרז'ר יש ספונר של מגמה. של מגמה קיוב, אז זה טיפונת מכשיל כי צריך להתחמק מהם, צריך להרוג אותם, ולפעמים הם קופצים עליי כזה, אבל בדרך כלל אני מצליח, כי הוא בדרך כלל תמיד אני מצליח. לא חושב שקרה אי פעם שהם עשו לי משהו המגמות. חוץ מזה יש עוד שלושה סוגים של באשיינים. באשיינים, לא יודע איך להגיד את המילה הזאת באמת. באשיונים, סתם לא יודע. אז קיצר, יש עוד שלושה סוגים של המבנים האלה. ראיתם, הצלחתי. עקפתי את זה, סתם. יש עוד שלושה סוגים, יש את הברידג' שזה בקצה של ה... באשיין יש כזה ערימה של גולד, ערימה של איזה 16 בלוקים של גולד, וקוראים לזה ברידג' כי יש שם גשר. זה באמת מאוד פשוט, מאוד הגיוני. ויש שני באשיינים שקשה לי קצת להבדיל ביניהם, אבל אני יודע את ההבדלים ביניהם, אבל כשאני רואה אותם אז לוקח לי כמה שניות עד שאני מצליח להבין מה זה מה. יש אחד מהם זה סטייבל, ואחד מהם זה האוזינג, או האוזין, לא יודע אם זה האוזין או האוזינג, לא משנה. רגע, זה אחד אחר. איזה צבע נעשה את זה? נעשה, יש פה תחי, כחול. אז בבאשיין האוזין יש... נראה לי שזה בלי גימל בסוף, האוזין. אז יש שם, באמצע שלו, למטה יש כזה נדרוורט. זה הפטריות האדומות האלה שעושים איתם את השיקויים, שהן נמצאות בעיקר בפורטרס. אבל מסתבר שהן נמצאות גם בבאשיין הזה. ויש הבאשיין האחרון שהוא סטייבל, הם יכולים להיווצר שם אוגלינים. אז זה טיפה טריקי. עם טיפה יותר קשה הבאשיין הזה. כי אז כל פעם באמת צריך לעשות מגדל כזה של 3, ואז לשפוך עליהם לבה או להרוג אותם. אבל לאט לאט באמת אני משתפר.
זה גם גורם לי לרצות לעשות כזה אותו דבר כמו שאני עושה עם הבא שנים, רק עם איך זה נקרא, Ancient City, המקום הזה של הוורדנים. כי תכלס עדיין לא עשיתי שום דבר שקשור לוורדן. הדבר הכי שעשיתי עם הוורדן זה הסרטון של 100 וורדנים נגד 100 איירון גולם, ועשיתי את זה בשנייה שהוורדנים יצאו למשחק, ומאז כבר הוסיפו להם ושינו להם כל מיני דברים, וזה היה לפני שהם עשו את המתקפה הזאת של הסוניק בום, או איך שלא קוראים לזה, הבום האלכוהולי הזה. אז אני צריך באמת לעשות משהו עם הוורדנים ועם ה-Ancient City. אז נראה לי הפעם אני לא אחכה כמה שנים לעשות את זה, אלא בהזדמנות באמת אני אעשה את זה. אחרי שאני אשתפר טיפה קצת יותר עם הבא שנים, אני נראה לי אעבור ל-Ancient City. בוא נראה. ניקח לי רגע שוב שני סטאקים מכל צבע. נראה באמת שיהיה לי ככה נוח, ואז נמשיך לבנות. וואי, צהוב אין לי הרבה בכלל. גם לפני החצי לייב עוד אספתי כמה סטאקים, הכנתי כמה סטאקים שיהיה לי פה, שיספיק לי לחצי לייב. טוב. אתם גם רואים איזה, נראה כזה השולקרים פה בצורת דמקה, כי היה פה בין כל שולקר לשולקר היה עוד שולקר עם קונקריט, אבל סיימתי כבר את הכל. כן, זה כבר 9.5 סטאקים, האדום גם אין פה. עכשיו, לפני החצי לייב גם, עשיתי גם את האדום וגם את הצהוב. הוספתי פה קצת שיהיה לי. כן, צריך באמת להכין עוד קונקריט אני רואה. וואי, סגול גם, כמעט ואין לי פה משהו. אוקיי, טוב לדעת. אז נכין לי, נאסוף עוד כזה חול וחצץ שיהיה לי. בואו נעשה את זה בצבע, איזה צבע, סגול, יאללה סגול. וואי, איך בא לי לעשות כמה בשנים עכשיו, להשתפר בזה ולהתאמן. נראה לי באמת אני אעשה חצי לייב בקרוב שאני עושה כאלה כמה רצוף. לא יודע כמה זה יעניין באמת, כי זה טכנית עדכון של 1.16, אבל לא יודע, סתם כיף להשתפר בזה, כיף לשחק בזה. גם מה שטוב, שאני עושה את זה פשוט בעולם קריאיטיב, שלא באמת אכפת לי אם אני מת או לא, כי אז אני לא מאבד שום דבר חשוב. אני פשוט מתחיל שוב, חדש. גם פעם אחת היה לי קטע שעשיתי כזה, הלכתי לבאשן ומתתי לפני שהגעתי לבאשן. כזה התחלתי נגיד עם הבאשן פה, באיפה שהאייספאקס הזה, אז התחלתי מכאן, ופה כל זה היה כזה לבא, נער של לבא. אז עשיתי כזה גשר מעל הנהר בשביל ללכת לבאשן, פשוט נפלתי באמצע. אפילו סתם, כי איזה שטויות, סתם נפלתי לפני שהגעתי לבאשן. ובבאשן הצלחתי, כאילו, לא קרה לי כלום, הצלחתי לנצח אותו. זה גם מגניב, זה מרגיש כמו איזה משימה כזאת שאני צריך ללכת לבאשן וכזה להרוג את כל הפיגלין ברוט ולקחת את כל התיבות ואז להצליח לצאת ממנו בלי למות. גם מה שטוב בזה, מסתבר שברגע שהורגים את הפיגלין ברוט ואת הפיגלינים שנמצאים בבאשן, אז הם לא חוזרים לחיים, הם פשוט מתים לגמרי. אז אני לא ידעתי את זה, אז זה טוב. בוא נעשה את זה באמת במג'נטה. אז תכלס אפשר גם, אם עושים, אם בסורווייבל מוצאים באשן, אז אפשר
להשתלט עליו, להרוג את כל מי שנמצא בו, את כל, כל היצורים שיש שם, את כל הפיגלינים והאוגלינים ומה שלא יש, מה שיש שם, ואז להפוך את זה לאיזה מבנה מגניב. טוב, מעולה, נראה לי אני מתקדם פה די הרבה עם כל הקונקריט, עם השפיצים. אוי. עכשיו אני קולט שהם עדיין עם המגפונים שם ובחוץ, מחוץ לבית. מקווה באמת שזה לא יהרוס את כל הסרטון, שלא ישמעו את זה כל כך ברקע. מקסימום מדי פעם יהיה כזה איזה משהו עם מגפון או סרטון. צחוקים. טוב, בוא נעשה פה כזה דבר. זה מה שטוב בחצאי לייבים באמת, שגם אם במקרה יהיה איזה קצת מגפונים ברקע, זה לא כזה קריטי, זה לא סרטון רגיל, אלא רק חצי לייב. אם זה היה סרטון רגיל אז הייתי פשוט מחכה שהם ילכו עם המגפונים ואז הייתי מקליט מחדש. כי אין מה לעשות, סרטונים רגילים אני צריך שיהיה קצת יותר, באיכות קצת יותר טובה מאשר החצאי לייבים. כמובן שאני מעדיף שגם החצאי לייבים יהיו באיכות טובה כמו הסרטונים הרגילים. אבל זה פשוט שעה רצוף שאני משחק, ומה שקורה קורה. אני עדיין טיפונת עורך את זה, ומוסיף כזה מוזיקה בסוף, אבל רוב הדברים באמת לא ערוכים. לא הוספתי פה כזה דבר, לפיד. את זה נעשה בירוק. כן, יאללה, ירוק אפשר. זה נראה כמו מתנה כזה, האייספייקס הזה, הקרחון הזה. נפלתי. יש פה זומבי? שמעתי זומבי. אולי מתחת לאדמה, טוב. וואי, ראיתי שיש עכשיו דברים מה זה מגניבים, יש כל מיני תוכנות כאלה שאפשר לכתוב מילים בתוכנות, כל מיני משפטים, כל מיני דברים, ואז זה הופך את מה שכתבתם לתמונות. אז זה מטורף. בלי פוטושופ, בלי כלום, תוך כמה שניות. אפשר נגיד לכתוב סתם, דובי משחקים כדורסל בחלל, ואז אשכרה זה עושה תמונה של זה תוך כמה שניות. או כל מיני, לא יודע. אלה עוד דוגמאות, אבל דובי, לא דובי, כלב הולך לשופינג או משהו, ואז סתם זה עושה תמונות של כלבים עושים שופינג. זה עושה כאלה, יש דברים באיכות טובה וכל מיני, זה ממש מגניב. עכשיו ראיתי שיש גם כאלה שעושים סרטונים, שזה עוד יותר מטורף. אפשר לכתוב משפטים ואז זה עושה אנימציות וסרטונים מהמשפטים שכותבים. אז זה באמת מטורף. סתם רובוט רוקד איפשהו, ואז זה אשכרה עושה סרטון של רובוט רוקד. ועכשיו זה רק ההתחלה של הטכנולוגיה הזאת, לראות כמה שנים זה בטח יהיה עוד יותר משוכלל ומטורף. כל ה-AI הזה, ה-Machine Learning, מכונות האלה שלומדות.
וואי, התקדמתי הרבה, עשיתי פה את כל זה. כן, חזק. כל מה שאין עליו כאלה שכבות של קרח, אז עשיתי עכשיו. הנה כל מה ששם, כן. נחמד. סוף סוף באמת הקפתי את הבית של עמי ותמי, של המחשפה. אוי, נגמר לי המג'נטה. טוב, בוא נביא עוד מג'נטה. וואי. מג'נטה, מג'נטה, מג'נטה. מעולה. אני אוהב לראות כל מיני ספידראנרים, כל מיני קטגוריות מגניבות במיינקראפט. כאילו לא רק לנצח את הדרקון וכאלה. אז יש מישהו שעשה ספידראן להשיג פול, כאילו שריון שלם של דיימונד, הכי מהר שאפשר. הוא עושה איזה תוך איזה, לא זוכר כמה זה היה, איזה 4, לא 4, 6 דקות, משהו כזה, 5 דקות, אין לי מושג. פשוט התחיל משחק, ירד למערה, ואז אם היה שם מספיק דיימונד בשביל, במערה האחת הזאת, בשביל לעשות שריון דיימונד. איזה פוק זה היה. גם עשה כזה, נו, ספידרן, להשיג שריון נדרייט הכי מהר. אז גם, תוך כמה דקות הוא היה במערה ש... אני לא זוכר תוך כמה זמן הוא השיג את השריון דיימונד, תוך איזה 8 דקות או משהו כזה, גם. ממש מהר, ואז אחרי זה הוא ישר כאילו עשה פורט על הנדר, והוא לקח מלא מיטות איתו. הוא היה ליד כפר כזה, וילג' במדבר, ואז היה שם מלא בתים, אז הוא לקח את כל המיטות שהיה שם בכפר, בוילג', ואז הוא הלך זריז לנדר, וכאילו פוצץ שם את כל האזור. הוא ירד מן הסתם לגובה 15, איפה שהם מוצאים את ה-H and the Breeze. ואז באמת, תוך כמה דקות, תוך 20 דקות וקצת, הוא כבר היה עם פול נדרייט. פשוט מטורף. ואני פה עדיין עם דיימונד. אני חושב שנדרייט זה קצת מיותר. אבל זו דעתי. האמת מסתבר שיש הרבה אנשים שחושבים שנדרייט זה מיותר. שזה מפתיע לשמוע, אבל... כאילו, מן הסתם זה קצת יותר טוב מדיימונד וזה לא נשרף בלבה, אבל... זה מציק להשיג את זה, אין לי כוח להשיג את זה אף פעם. איזה צבע נעשה פה? ורוד? יאללה ורוד. חשבתי סתם כזה ביום האחרון של נייטפול, פשוט להשיג נדרייט, וזהו, לא להשתמש בזה בחיים כי זה היה היום האחרון של השחת. אין לי מושג מתי זה יהיה, אני לא יודע, אין לי מושג אם זה יהיה בקרוב או לא גם, אני לא יודע אם אני אספיק בכלל לסיים את קנדילנד, מקווה שזה יהיה, שמן הסתם אני אספיק לסיים את קנדילנד ורק אז תסתיים העונה, אבל... אין לי מושג. כמה זמן כבר העונה הזאת? העונה השנייה קיימת? איזה 5 חודשים? 6 חודשים? לא יודע. עוד מעט גם נראה לי אמרו שיש יום הולדת שנה לנייטפול. זה מכובד ביותר. אוי, שכחתי פה אחד למעלה. את זה עשיתי, יופי. אוקיי, מעולה. בוא נשען רגע. אחלה. בוא נעשה עוד איזה 3 שפיצים ככה לסיום.
ונראה לי אני אלך לנוח טיפה. בוא נראה את זה, נעשה בכתום. כתום מתאים לי. אני שומע את הזומבי, מה זה חזק? יש פה מערה, אוקיי. זה כנראה מוביל עד לפה, עד מתחת לאיפה שאני נמצא. עכשיו תמיד בחצאי לייבים אני שם מוזיקה טרקע כזאתי, תמיד אותה מוזיקה, ותמיד מוזיקה, שירים ישנים כזה, מזה 2012-2013, לא יודע מתי. תמיד מנגינות כאלה. כי זה פשוט, מה אני אעשה? זה מנגינות שהם, אין להם זכויות יוצרים והם בחינם. אז אני יכול להשתמש בהם ביוטיוב. יש כל מיני אתרים שאפשר לקנות מהם, אפשר לשלם בשביל לשים מוזיקה בסרטונים. ואז אפשר לשים מן הסתם מבחר הרבה יותר גדול והרבה יותר טוב. אבל זה עולה כסף. גם אני לא יודע אם אני, נגיד עכשיו אני אשלם לאתר כזה שיהיה אפשר לקנות ממנו מוזיקה, ואני אשים את המוזיקה שלו בסרטונים, ואז נגיד עוד שנה אני אצא מהאתר הזה, אני כבר לא אהיה בו. אז מה, אז אני כאילו יחייבו אותי על המוזיקה שאני עכשיו כאילו שם בסרטונים? כאילו לא, הכוונה שלי על הסרטונים הישנים. אני לא יודע, לא יודע אם ניסחתי את זה בצורה ברורה, אבל על כל הסרטונים שהשתמשתי בשנה האחרונה עם המוזיקה של האתר הזה, אז כאילו מה יקרה איתם? כי ברגע שאני אפסיק להיות באתר, אז אני לא יודע אם פתאום המוזיקה הזאת תהיה חוקית או לא, כי טכנית אני כבר לא באתר. זה נורא בעייתי כל הקטע הזה של הזכויות יוצרים. גם קרה לי כבר כמה פעמים ששמתי פשוט מוזיקה כזאת של מיינקראפט, כל מיני מוזיקת רקע שנמצאת במיינקראפט, שמתי אותה בסרטונים ועשו לי על זה בעיות עם הזכויות יוצרים. אני לא מבין איך זה הגיוני, כי זה מוזיקה שנמצאת בתוך מיינקראפט. אבל בסדר, מה אני אעשה? לא אתווכח איתם. פשוט החלפתי את המוזיקה בסרטונים האלה. מזל שיש את האופציה הזאת. אוי, דווקא את הכי עליון לא עשיתי, זה בסה. אוקיי, זהו, סבבה. נראה לי סיימתי את זה. יופי, יופי. אוי, את זה לא עשיתי. קול. את זה סיימתי נכון, לא עשיתי, לא השארתי פה איזה אחד, יופי. בואו נעשה פה את הגבוה הזה ואותו, וזהו לדעתי. בוא נראה ורוד, יאללה ורוד מתאים לי פה. טק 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 טק, יפה. טיל, יאללה בוא נעשה את השטוח הזה פה בירוק בעיר, נראה לי טוב. נכון, כן, אין פה ירוק בעיר באזור.
אני צריך להפיד רק פה באמצע, נכון? כן, כי זה השפיץ וזה השפיץ, סבבה. טוב, בוא נעוף רגע, נראה מה עשינו. כי את כל אלה בלי השכבות של השלינג עשיתי עכשיו. יאללה, מגניב, יפה מאוד, הקפנו פה את כל הבית של המכשפה. נראה טוב, נראה טוב. וואי, נשאר לי עוד כל כך הרבה. את כל זה נשאר לי. בוא נראה, אם את זה עשיתי בשעה, את כל האזור הזה. וואי, אז יש לי עוד לפחות 10 שעות נראה לי. בערך 10-15 שעות של זה. עד שאני אסיים לשים פה את כל השפיצים הצבעונים. יש פה גם נער קטן שאני רוצה להפוך אותו לנער שוקולד אם אני אספיק. ואחרי זה להוסיף פה עוד סוכריות על מקל בכל האזור הזה ומרשמלואים. וואי וואי. זה עוד איזה 20 שעות של עבודה, רק כל האזור הזה. טוב, נקווה באמת שאני אצליח. יו, הצלחתי לנחות פה על הארובה. אוקיי, אז מעולה. אחלה חצי לייב נראה לי, הספקתי קצת את כל זה, את כל המסביב פה. זהו, אז אני באמת מקווה שנהנתם, ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.